זה הנוף מהמרפסת העורפית של המשפחה של כרמית. כרמית היא הבת של אהובתי והפכה להיות גם הבת שלי. אני מאוד אוהב להתארח בביתה, היא מפנקת אותי, מכינה לי אייס קפה מופלא, ובסלון אפשר לראות את כל התערוכה של הלגו שעשיתי גם דף פייסבוק עבורו ושל איתמר הנכד שלנו הנהדר והחכם והכישרוני.